לשנות את כל מה שהיה לי, כך נכנס לחיי הסניף הוורוד, ובגלל זה התלהבתי, רציתי כל כך להיות חניכה, ועכשיו זה קורה לי. כמה אהבה יש אצלי בלב, בסניף אריאל שאני אוהב, אחלה צוות והרבה פעולות, זה הכי טוב שיכול להיות. סניף הכי מדהים שכולנו והנושא שלנו הוא קידוש השם. וקידוש השם זה אומר שאנחנו צריכות לקדש את השם בעולם, בכל מקום, באוטובוס, ברכבת, בחצר, בכל דבר אנחנו צריכות לקדש את השם. זה הכי טוב שיכול להיות, חניכים מכל סגנון, וכולם שרים המנון. למדנו שחודש ארגון שצריך לעזור לאנשים, לתת צדקה ולתרום, ולעזור ולאהוב אחד את השני. שאני אוהב, אחלה צוות והרבה פעולות, זה הכי טוב שיכול להיות. כמה אהבה נושא החודש שלנו, קונים נכון ומצליחים בחלקם. למדנו בחודש זה שאפשר לחלוק עם בנות לצבעים ותוצאים של הקהיל, לחלוק איתם את הריקוד, ואפשר גם ללמוד איתם את הריקוד. אנחנו סבב מעגלי המתון, והנושא שלנו זה פנים מול פנים, שלא צריך להיפגש עם הפייסבוק וזה, צריך להיפגש פנים מול פנים. בלב נמצאת האמונה, בנפשנו היא הומה, ארץ קודשנו תקווה נושנה, לעד בלבבינו היא חיה. אנחנו שבט הרבה, שהנושא שלנו הוא תקשורת חיובית. תקשורת חיובית זה בעצם שאנחנו מדברים עם מישהו ואנחנו יודעים לדבר בשפה יפה, ואנחנו מדברים בכבוד אחד לשני, יודעים לדבר רעש. ותודה לנגיעה לשגיאות והשקעה. תורת חיים בעוז אריאל, לאחדות ושלום אריאל, לקדושה וטהרה אריאל, לעדי בלבבינו ישראל אריאל. אנחנו שבט נאמן, והנושא שלנו היה שזה בעצם אומר שאפשר להיפתח לעולם מודרני וכל הדברים, אבל בעצם צריך לשים גבולות כמו שהתורה נותנת לנו, ולדעת לעמוד על העיקרון שלך, להיפתח לאנשים אחרים ולקבל אותם, ובעצם כאילו זה קיצור תלמדו מאיתנו. דרך התורה, תורת חיים בעוז אריאל, לאחדות ולשלום אריאל, לקדושה וטהרה אריאל, לבניין בית הבחירה אריאל, תורת חיים ונזכור את כולם. לעדי בלבבינו ישראל אריאל. הר הבית נצח נחלה לבניין אריאל, נפשנו קלטה לשוב ולחדש את בני האומה.
לעבודת השם בשיר וברננה, לשוב ולחדש את פני האומה, מעבודת השם בשיר וברננה. תורת חיים בעוז אריאל, לאחדות ולשלום אריאל, לקדושה וטהרה לבניין בית הבחירה אריאל. תורת חיים בעוז אריאל, לאחדות ולשלום אריאל, לקדושה וטהרה